שלום, קוראים לי גילי זונדר ואני ממושב אמנון. אני בת 12 ואני רוקדת במחול ראש פינה ולומד בבית הספר עמת קורזי. הדבר שאני הכי אוהבת לעשות זה לרקוד, לשיר, לשחק איזה טניס ולשחות. התחלתי לרקוד בגיל 4, אמא שלי רשמה אותי ומאז התאהבתי בזה. אני אוהבת לרקוד עם חברות, להיפגש עם חברות, להיות במסיבות, זה הדבר שאני הכי אוהבת. משהו לבת מצווה ואני מאוד מתרגשת ומקווה שתהנו.